משה ביגל שליטה, רבה של מיתר, יאמר דברי ברכה וזיכרון. פרשת השבוע, יעקב אבינו מגיע לדרגה של מלאך. וישלח יעקב מלאכים לפניו, אומרים חז"ל, מלאכים ממש. כולנו מכירים את הכלל ההלכתי ששלוחו של אדם כמותו. אי אפשר לשלוח שליח, אלא אם כן הוא חייב באותה מצווה, הוא נמצא באותו מעמד שנמצא המשלח. וכן, אומר מרן הרב זצ"ל, שאכן יעקב אבינו הגיע לרמה של מלאך. הוא הגיע למה שאברהם לא הגיע, יצחק לא הגיע, הוא הגיע. במה הוא הגיע לכך? נסתכל בפרשה הקודמת. האב שסבל הכי הרבה, מכל האבות שלנו, עד שהתחתן, הרימו אותו ועוד פעם התחתן, משכורתו הייתה ברמאות, כל חייו, כמעט כל חייו, היו רדיפות ויצורים. בזה הוא התגדל והתקדש והגיע לרמה של וישלח. כשהוא חוזר מלבן הוא מגיע לרמה של מלאך, וישלח יעקב מלאכים לפניו, מלאכים ממש. אני רוצה לברך אתכם ילדיי האהובים, שאכן תעלו מעלה מעלה לדרגתו של יעקב אבינו, וביתכם יהיה בית מלא ששון ושמחה לכל ימי חייכם לאחר הפרשייה שעברה עלינו. מזל טוב. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אם בת לשוני לחיכי, אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. Thank you.